סטנדרטי בין שני אנשים. זה כתוב בחוק החוזים. יש הצעה ויש קיבול, ומכאן והלאה הכל כלול. שוק נחמד, ממש לא בקטנה, מגלגל 1.2 מיליארד שקלים כל שנה, 26,000 לקוחות ביום, בכל שעה ובכל מקום. כשהוא משלם, הוא לקוח. ואת לא מוכרת. את זונה. לקוח זו מילה ניטרלית, רגילה. לא כמו זונה, מילה מלאת כוונה. מה זה זונה? יאמרו לך כולם, המקצוע הכי עתיק בעולם. מקצוע זוהר, מספק ונעים, כזה שתרצי לכתוב בקורות החיים. והלקוח? הלקוח תמיד צודק. והוא קנה, אז הוא גם בודק. והישראלי תמיד ירצה לספר, שחס וחלילה לא יגידו שהוא פרייר. ובחוזה שלנו, כשהוא משלם, את מוצר. והוא הלקוח, גבר זר, שכותב עלייך המלצה, אמיתית. אפשר חלש או חזק לזיין את הבחורה, נהנית מהכל, אבל בפה או על הפנים, לא מסכימה לגמירה. אבל אני, חצוף שכמוני, עשיתי לה תרגיל מדהים. בסוף השפרצתי לה על הפנים. לדעתי אין אנלי, כי תקעתי לה אצבע בתחת, ולפי התגובה שלה זה לא יעלה על הדעת. 400-500 שקל, לפי דעתי, זאת בחורה שאוהבת שמותחים לה את הגבולות. אז תהיו חצופים איתה, וממליץ לכם לנסות גם כשהיא אומרת לא. כי היא צחקה כמה דקות אחרי שהשפרצתי לה על הפנים. לא יודע, תעשו מה שזורם לכם. אחלה ערב, תהנו, ואל תשכחו את התחתונים. והנה עוד חוות דעת. קצרה, אינפורמטיבית וקולעת. היא לא יפה ולא ממש מתקשרת, אבל אם אין ברירה אחרת, והמטרה היא זיון בלבד, טכני, חזק, עם הרבה מכות, אז ממי הכתובת לפעם הזאת. אני ממש אהבתי את הגוף שלה. היא מכונה לזיונים. אבל אני לא חוזר אליה. ואני אסביר לכם בנים. קשה מאוד לתקשר איתה, והיא טכנית מאוד מאוד. אולי לכם זה מספיק וסבבה, אבל אני בסקס מחפש עוד. ובקשר ליופי פניה, היא לא יפה, אבל עוברת מסך. בקיצור, אחלה ערב, תבלו, תעיפו את הסכך. כשהוא משלם עבור שירותי מין, מה הוא אומר לעצמו? למה הוא מאמין? הוא לקוח שמבצע עסקה ברורה לקניית שירותי מין, ואישה מבחירה, היא סטודנטית שעושה את זה בשביל כסף מהיר. זה טבע האדם, זה צורך גברי. אם לא תהיה זנות, יאנסו את כולן. גברים צריכים מקום לפורקן. ואתה, כן, אתה, קנית פעם גוף של אישה? מה, לא? אתה מסוגל להתאפק? אני מבינה, יד ימין בהחלט יכולה לספק. ואם אתה יכול, אולי אתה לא היחיד. ואם תדע את האמת, זה אפילו די מפחיד. נשים נקלעות לזנות בגיל צעיר להחריד. כמעט כל אישה בזנות הייתה בילדותה קורבן של אלימות מינית קשה של פדופיל חרמן או של בן משפחה שפגע במקום הכי בטוח, והיה מי שידע לנצל את הפצע הפתוח. לפחות 99% לא בזנות מבחירה. זאת לא עסקה רגילה של קנייה ומחירה. כדי להיאנס בעבודה בכל יום 12 פעמים, צריך לנתק את הגוף מהנפש בעזרת חומרים, אלכוהול, סמים קשים, מה שרק אפשר כדי לשרוד את היום ולהתעורר מחר. הרומנטיזציה של הזנות כבשה כל חלקה טובה, מכתבי הקודש ועד אישה יפה. זונה כמו ג'וליה רוברטס אין במציאות, והסוף לא טוב, כמעט בוודאות. ואנחנו צריכים לזכור שהכל מתחיל בחינוך, בסביבה, בתרבות, באיך אנחנו כחברה מתייחסים לזנות. במאה ה-21 כבר אפשר להתקדם. ויש כמה מקצועות שצריכים להיעלם. אז מה אפשר לעשות?
כדי לשבור את השוק, לטפל בביקוש באמצעות חיקוק. אם החוק ידרוש מכל הכוח להירשם, לעבור בדיקות למחלות מין ואת תמונתו ברבים לפרסם, כנראה ש26,000 איש בכל יום יוותרו על התענוג ויגידו שלום. זנות היא לא גזרת גורל, וכל גבר שרוצה לשפר את המורל יכול פשוט מאוד לעונן, בלי לנצל ובלי להתלונן.